שלום חברים, שבת שלום, ברוכות וברוכים הבאים לתל אביב. אנחנו גאים אחרי כמה פעמים שהתארחנו אצלכם בנגב ובאום אל חירן, אנחנו גאים לארח אתכם הפעם כאן בתל אביב. אני חושבת שהמאבק של אום אל חירן הוא מאבק שהוא הוא כל כך מובן מאליו, עד שצריך כמעט להסביר למה אנחנו נאבקים בשביל שמדינה לא תיקח אזרח אחד, תוציא אותו מהבית שלו בשביל אזרח אחר. לדעתי זה אירוע חסר תקדים בהיסטוריה, לא יודעת של איזה מדינות, שמוציאים אזרח מהבית ומכניסים אזרח אחר רק בגלל שהם שונים אחד מהשני אתנית. זה דבר כל כך מקומם, כל כך בלתי נתפס, שכמעט קשה לתפוס שצריך בכלל לצאת עליו למאבק. זה דבר שהיה צריך להיפסל על הסף. מדינת ישראל יש לה מערכת תכנון, היא יודעת לתכנן ערים כמו תל אביב, היא יודעת לתכנן כפרים, היא יודעת לתכנן יישובים כפריים, בנגב, בגליל, רק מה, עד עכשיו היא הקדישה את תשומת הלב שלה לתכנן את היישובים האלה ליהודים. אתם יכולים לבחור לגור בכפר, במושב, בקיבוץ, בנגב, בגליל, במרכז. באותה מידה אנחנו רוצים לאפשר לכם, החברים מאום אל חירן, לבחור לגור בכפר, ביישוב כפרי. רק מה, הוא לא יהיה יהודי, הוא יהיה בדואי. אז מה? אז מה קרה? את הדבר הבסיסי, את הזכות אזרח, זכות אדם אפילו אני אגיד, הבסיסית הזאת, אנחנו מבקשים לכולם, זה הכל. זה כל כך מובן מאליו עד שזה נחשב רדיקלי, ואנחנו צריכים להיאבק על זה. אבל אנחנו נעשה את זה, ואנחנו נאבק על זה, ואנחנו נדרוש תכנון כמו שמתכננים יישוב חדש. אנחנו נדרוש תכנון, תוכנית מתאר פשוטה לאום אל חירן, שתוכל להבטיח את כל מה שיישוב נותן לתושבים ולאזרחים שלו, בתים ומגורים ומוסדות ציבור ושטחים ציבוריים וכל הדברים האלה. זה כל כך ברור, זה כל כך מובן מאליו, שזה מדהים שצריך להיאבק על זה. ועכשיו יש לנו ממשלה חדשה. ממשלה מעניינת. ממשלה מעניינת. ודווקא מהממשלה הזאת, באמת הממשלה הימנית ביותר שמדינת ישראל ראתה, יש לנו את התביעה הזאת. דווקא מהם. אנחנו שותפים להרבה מאבקים, ביניהם מאבקים פוליטיים, ואנחנו רוצים לראות כיוון אחר למדינת ישראל. אבל את הזכות הבסיסית הזאת, אנחנו לא נוותר עליה, לא חשוב איזה ממשלה קיימת. אנחנו לא נוותר עליה, לא חשוב מי עומד בראשות איזה משרד, כי זה דבר כל כך בסיסי, כל כך מובן מאליו, שזה בלתי נתפס, שעדיין צריך להיאבק עליו.